קלי קלות, הערוץ המותג והסלוגן שלי קרביץ. תראו איזה עוגת תפוז או קלמנטינה הכנתי. עוגה נהדרת ועסיסית, פחישה בקערה אחת, יש לכם יופי של עוגה, טעימה לכל המשפחה שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אז צפו בסרטון ותכינו, תעשו לי לייק, תשתפו ותרשמו בחינם לערוץ שלי. תחילה אני לוקחת קערה, אני שמה סוכר לבן, white sugar, צריך 150 גרם, זה כוס אחת כזאת, חד פעמית, כוס כזאת שווה לשלושת רבי כוס מדידה בינלאומית, אוקיי? 150 גרם sugar, white sugar, אוקיי? put in the bowl. עכשיו אני אוסיף מלח, רבע כפית מלח, salt, a little bit, להוסיף רבע כפית מלח, salt, add to the bowl. אני מוסיפה לקערה קוקוס טחון יבש, שלושת רבי כוס, שזה יוצא 40 גרם. add to the bowl, 40 גרם קוקונט. אוקיי? דריי קוקונט. אני מוסיפה אבקת אפייה 10 גרם, 10 גרם בייקינג פאודר, להוסיף לעיסה, put in the bowl, תמצית וניל ככפית, 1 טיספון ונילה אקסטרקט. אני מוסיפה שמן קנולה או חמניות, אייד קנולה אויל או סנפלאור אויל. זה כוס אחת, 150 גרם, 150 גרמס, add to the bowl, להוסיף לקערה, להרבב, mix a little bit. אני מוסיפה אבקת אינסטנט פודינג וניל, 80-85 גרם, אוקיי? I add אינסטנט פודינג וניל פאודר, 85 גרמס. add to the bowl. אני מוסיפה כעת 4 ביצים extra large. I add 4 eggs extra large. אחת, 1 2 3 4 4 אוקיי, להרבב, mix together. עכשיו אני סוחטת מיץ מנדרינות, קלמנטינות או תפוז אם אין לכם מנדרינה. אוקיי? Now I squeeze tangerina or clementina or orange juice. אוקיי? It's very easy. Fresh. אוקיי? עדיף טרי. אז תיקחו פירות שהם פחות ככה יפים, אוקיי? אני אמדוד כמה יצא לי, אני צריכה בערך כוס וקצת, אוקיי?
פרשיץ בטר. אם אין לכם, אז תקנו מיץ תפוזים. אין מה לעשות. אז אני אסיים לשחות ונמשיך. כוס ושליש של מיץ תפוזים, זה יוצא 200 גרם. Add 200 tangerina or orange juice. זהו, אני אוסיף את המיץ. לערבב, mix together. ומה שנשאר להוסיף זה את הקמח. וזהו, בינתיים תעשו לי לייק, תשתפו את הסרטון ואת המתכון בין החברים, שיהיה להם גם טעים. ומי שעדיין לא נרשם לערוץ שלי, זה הזמן, תלחצו על קוביה, תירשם כמנוי, זה בחינם. וגם על תמונת הפעמון, זה גם בחינם. ובכל פעם שאני מעלה מתכון, אתם תקבלו את זה כהודעה ישר לטלפון. עכשיו תפתחו תנור על 160 מעלות, אנחנו נאפה את זה בסביבות 30-40 דקות, תלוי באיזה תבנית שמתם את העיסה. אז מיד אנחנו מוסיפים את הקמח. עכשיו אני מוסיפה קמח לבן מנופה, שתי כוסות, זה יוצא 200 גרם קמח לבן, רצוי מנופה. למי שיש קמח עם אבקת אפייה, אז לא צריך להוסיף אבקת אפייה, אלא תוסיפו את הקמח, כולל אבקת האפייה שיש לכם. בלי עוד הוספה של אבקת, אוקיי? I add white flour, אוקיי? 200 גרם. Add to the bowl, להוסיף לקערה ולערבב and mix. עד שזה חלק, until it's smooth. Open the oven 160 degrees. Okay, that's all, זה מוכן. It's ready. יש לי כאן שתי תבניות אפייה English cake, מרופתות עם נייר אפייה. בערך יש כאן 40 על משהו כמו 7. זהו, עכשיו אני אחלק לשתי התבניות. להשתדל שזה יהיה אותה כמות לכל תבנית. מי שרוצה בתבנית אחרת עגולה יכול כמובן תבנית 24-26, אבל זה ייקח לו יותר זמן אפייה קצת מאשר באנגליש קק, עוד איזה 10 דקות יותר. אוקיי, אז אני מחלקת כך לשתי תבניות ומיד אנחנו נמשיך. אוקיי, זהו, סיימנו לשים. מי שרוצה עוגה יותר גבוהה יכול למלא 3/4 ואת השאר לשים במנג'טים או בתבניות של קאפקייק. אוקיי, קאפקייק זה בערך 20-25 דקות אפייה. שבבי שקדים, מי שרוצה כאן לפני האפייה גם יכול לשים, או אחר כך פשוט לקשט עם קוקוס וקצת טיפה איך שזה יוצא מהתנור, מיץ מנדרינות או קלמנטינות. Now we finish. We're going to the oven, 160, about 30-40 minutes, אוקיי? זהו, קדימה לתנור. אוקיי, העוגות יצאו מהתנור, הן חמות. אוקיי, לקח לי כ-45 דקות של אפייה. I bake the cake 45 minutes, now it's very hot. אני לוקחת את המיץ של ה... מנדרינות שהן חמות, אוקיי? ספרינק מנדרינה או אורנג' ג'וס. אוקיי,
כשהעוגה חמה, אז אנחנו פשוט קצת כמה כפיות. ערך 5-6 כפיות, כמה שצריך לחסות. או מנדרינה, מה שיש לכם, אוקיי? או טרג'רינה ג'וס, אוקיי? עכשיו אנחנו נפזר קוקוס, אוקיי? או אפשר שבבי שקדים, וויט פירקל קוקונט, או אלמונד פלק. זהו, וזה מוכן. Just a little bit. העוגה הזאת אפשר להחזיק אותה יום בחוץ, ואחר כך לאחסן עטופה היטב במקרר, כי יש פה פרי שהוא טרי, אוקיי? שלא יתקלקל לכם ויחמיץ. אז זהו, תראו זה יופי. אני אכתוב לכם את הקישור מתחת הסרטון. לבלוג עם המתכון הרשום, ולנו מה זה טעים. תראו, זה כיף. עוד מעט אני אחתוך ואני גם אצלם לכם. אז תודה רבה לכולכם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. Thank you very much. ביי ביי. מטבח בקלי קלות להיקרביץ מציג. יצא חמה מהתנור, עוגת תפוזים נהדרת, ערבוב בקערה אחת, לא צריך שום מיקסר, ויש לכם עוגה שהיא פר וצמחונית, מאוד לחה ועסיסית, כמה טעים, ימי ימי, תהנו. מצוינת.